פרויקט סודות חוקוק הוא אחד הפרויקטים המרגשים שיש לנו במרחב צפון. אתר מיוחד קסום בלב הגליל, בין היתר מתקופת המשנה והתלמוד. יש כאן בית כנסת מאותר עם פסיפסים מרהיבים במיוחד, בתי מגורים, מקוואות, מערכות מסתור. יום יגיע והאתר הזה יהיה פתוח לקהל הרחב, ואנחנו בעצם מבקשים לחבר את הקהילה שנמצאת סביב האתר אל האתר. חפירה שנעשית כולה על ידי בני נוער, ילדים ומתנדבים, וכל קבוצה שמגיעה חושפת עוד שלב ועוד רובד מתוך האתר העצום והמעניין הזה. כל מטבע יקבל תעודת זהות משלו, אחרי שמנקים הוא עובר למומחה שכבר יודע להגיד תאריך, מאיפה הוא הגיע. מטבע אחד לפעמים יכול לספר סיפור שלם. עם התלמידים אתה כל הזמן באינטראקציה והם מתלהבים מכל דבר קטן. זה חוויה עוצמתית. אני מצאתי כלי אבן, שזה מאוד מיוחד. זה ידית. עם כלי אבן אפשר לדעת שבטוח היו פה יהודים. ברגע הזה הבנתי את הערך של מה שאנחנו עושים פה. מה מצאתי? כשאתם מחזיקים חרס, אולי הוא מלפני 200 שנה, ואולי הוא מלפני 3,000 שנה. אני גרה פה באזור, ומעניין אותי לדעת איך היו אנשים פה, מה הכלים שהם השתמשו בהם, ומה הייתה התרבות שלהם. אנחנו נכנסים מבור המים אל פנים המערכת, שככל שמעמיקים, המערכת נהיה צפופה יותר, נמוכה יותר, וצריך כבר להשתמש בכישורי הזחילה. ברגע שאתה לוקח לכאן בני נוער, זה שיעור ההיסטוריה הכי טוב שיכול להיות. שבוע חפירה כאן שווה לפחות חודש לימודי היסטוריה בבית הספר. להיות בשבוע כזה, לומדים פי אלף דברים מאשר בכיתה. הם לומדים על עבודת צוות ועל חברות ועל חריצות גדולה. והערך הכי גדול זה שהם לומדים מה זה להיות ארכיאולוגים. הופה, קרדום, מתכת. אני אקח למעבדה, ינקו את זה. זה המקושון שחפרו איתו את המערכת המסתור לפני 1850 שנים. לי כארכיאולוג מאוד מאוד חשוב שהתלמידים יבינו איך נראה העבר. זה לא רק ארמונות או קברים מפוארים, אלא חיי היומיום של האנשים הפשוטים.